שלום לכולם, שמי דוקטור אלון אפק, ואני רוצה לדבר איתכם על הספורט הישראלי, או בעצם הספורט הישראלי לעם. האמת שמערכת היחסים שלי עם הספורט הישראלי היא מערכת יחסים מאוד מאוד מורכבת. מחד, הספורט הישראלי הוא חלק מכל נוף ילדותי. אני התחנכתי וגדלתי על ברכי הספורט הישראלי, אני אוהב את הספורט הישראלי, אני מתפרנס מהספורט הישראלי, אני מחנך את ילדיי על פי עקרונות הספורט הישראלי, והספורט הישראלי יקר לי מכל. מאידך, המקום שבו הספורט הישראלי נמצא מכעיס אותי. מכעיס אותי חדשות לבקרים ואני מרגיש שמקומו אינו ראוי. אני רוצה לתת לכם דוגמה אחת שתמחיש עד כמה הספורט הישראלי נמצא בשוליים ובסדר העדיפויות הנמוך ביותר בחברה הישראלית. לאחרונה מונתה ממשלה במדינת ישראל. הממשלה מנתה 35 שרים, כך הוחלט. יותר מדי כפי הנראה, ובכל זאת ישבו טובי המוחות הפרלמנטריים. התייעצו וישבו על המדוכה והחליטו איך ליצור יש מאין. לפצל, לפצל תיקים קיימים ולעשות כל שינוי שאפשר על מנת להגיע לאותם 35 תיקי שרים. אבל תיק אחד, זניח מאוד מבחינתם, נשאר בצד. איש לא חשב ואיש לא דיבר ואיש אפילו לא העלה השערה אחת קטנה שתיק הספורט ראוי לתיק בפני עצמו. ובסוף השתלב לו אי שם עם תיק התרבות, נושא חשוב בפני עצמו, ונשאר כתיק שותף. בעבר תיק הספורט היה מחובר לתיק החינוך, לפחות תיק שיש בו תקציבי ענק, תיק משמעותי, ושם יכלו להשפיע הרבה יותר, בעיקר על הילדים ובני הנוער, ששם הנושא הוא קריטי וחשוב הרבה יותר. כמה הספורט לא חשוב במדינת ישראל? בואו נדבר על מספרים קצת. במדינת ישראל אלף ספורטאים בלבד. אנחנו מדברים על פחות מאחוז וחצי מתושבי המדינה הם ספורטאים פעילים. נשמע לאנשים שלא שולטים בספורט העולמי כמספר נורמלי, אבל המספרים האלה נמוכים לאין שעור מהמדינות המתקדמות באירופה. והרי הספורט הישראלי מקטלג את עצמו ורוצה להיות חלק בלתי נפרד מהספורט האירופאי והמתקדם בעולם. במדינות שמצבם הגרוע ביותר באירופה, המדינות הכי פחות מתקדמות בספורט, מדובר על חמישה עד שישה אחוז. מדינות מתקדמות כעשרה אחוז, והמדינות המובילות מעל עשרים אחוז מתושבי המדינה הם ספורטאים פעילים. המספרים בישראל הם מספרים נמוכים באופן קיצוני. כשאנחנו מנתחים קצת יותר את המספרים האלה, אנחנו מבינים עד כמה המצב גרוע עוד יותר. כי במדינת האין ספורט או אין מספיק ספורטאים במדינת ישראל, יותר ממחצית מאותם מאה ועשרה אלף, שייכים לשני ענפי ספורט בלבד, כדורגל וכדורסל. כ-30 עד 35 אלף כדורגלנים במדינת ישראל, 25 אלף כדורסלנים, וביחד מהווים יותר מ-50 אחוז מהספורטאים הפעילים במדינת ישראל. כך שכל שאר ענפים במדינת ישראל כמעט ולא קיימים. מדינת כדורגל וכדורסל. אנחנו חושבים שאנחנו מעצמת כדורגל במספרים, אבל אותם 30-35 אלף הם בעצם דומים לכמות הספורטאים הפעילים באיסלנד. מדינה שיש בה כ-350 אלף תושבים בלבד. במדינות מתקדמות, מספר הכדורגלנים אה, בממוצע באוכלוסייה הוא בערך פי עשרה ממדינת ישראל, על אותה כמות אוכלוסייה. עוד מספר שיעזור לנו להבין עד כמה המצב בישראל הוא גרוע, כמות הספורטאיות הפיות, כמות הנשים שעוסקות בפעילות גופנית. הרי חלק בלתי נפרד מהספורט זה ליצור שוויון. שוויון מכל הבחינות, ובטח שוויון מגדרי. במדינת ישראל, שכ-50% אחוז מהאוכלוסייה הם נשים, 21% אחוז בלבד מהספורטאים הפעילים במדינת ישראל הן נשים. פחות מ 25 אלף ספורטאיות פעילות מתחרות בענפי הספורט בישראל, מספר שאין לו אח ורע. זה אומר שבמדינת האין מספיק ספורטאים שנקראת ישראל, אין בכלל ספורט נשים. ושאין ספורט נשים, אין לאן לשלוח את הבת שלי, את השכנה שלכם, את הילדה ממול, אין להם אפשרויות ספורט ואין להם שום מקום שהם יכולים להשתתף בו בפעילות ספורט תחרותית. במדינת ישראל הבינו שהמצב גרוע. הבינו שהמצב גרוע. טיכסו עצה וחשבו מה לעשות, ואמרו בואו נראה בשדות זרים, ובואו נביא לכאן מומחים בעלי שיעור קומה עולמי. ואחד הדברים שעשו ב-2014, יצרו, מנהל הספורט יצא למכרז. והביא לכאן את פרופסור דה בושר, פרופסורית בעלת שם עולמי שחוקרת את נושא הספורט בכל העולם, והיא באה לכאן והכינה דוח מקיף ומאוד מאוד מקצועי, שבחן תשעה היבטים בספורט הישראלי, ואותם תשעה היבטים בעצם הוגשו וניתנו בהם ציונים שיכולים להגדיר את רמתו של הספורט הישראלי. בתשעת ההיבטים שהיא בחנה, מדינת ישראל קיבלה ציון נכשל. לא ציון טוב, לא ציון בינוני, לא כמעט טוב ולא מספיק. היא קיבלה את הציון נכשל. וארבעת הנקודות המרכזיות שבהן היא ציינה שהכישלון שלנו חרוץ, הן בעצם ארבעת הנקודות המרכזיות שעליהן צריך לעבוד בספורט הישראלי ולבצע שינוי מיידי. הנושא הראשון, הזכרתי מקודם, מספר הספורטאים הפעילים. יש לעשות כאן מהפכה ולהכפיל אותם. להכפיל אותם בתוך כמה שנים בתהליך הדרגתי. על מנת להכפיל אותם, מה אנחנו צריכים לעשות? להגדיל את כמות המתקנים. גם כאן מדינת ישראל קיבלה ציון נכשל. אין מתקני ספורט במדינת ישראל. גם אלו שרוצים לעשות ספורט, אין להם איפה לעשות ספורט. הנושא השלישי, שהוא נושא שאפשר לטפל בו מיידי, והוא לא קשור לתקציבים, נושא של איתור ספורטאים צעירים. גם מעט הספורטאים שיש לנו, אנחנו לא מצליחים לאתר אותם. תחשבו כמה ספורטאים גדולים אנחנו מפספסים במהלך הדרך. כמה ספורטאים מוכשרים? יש לנו כל כך מעט, אז בואו נאתר אותם. הרי טייסים אנחנו מצליחים לאתר, מהנדסים אנחנו מצליחים, הייטקיסטים אנחנו מצליחים, בואו נאתר ספורטאים. זה לא מספיק חשוב למדינה שלנו? כנראה שלא. והנושא הרביעי קשור למחקר ואקדמיה, וכאן קיבלנו את הציון הנמוך ביותר. אין מחקר ספורט בישראל. אלו ארבעת הנקודות המרכזיות שהספורט הישראלי צריך לקחת אותם בשתי ידיו ומיד לטפל בהם. לא מדובר על תקציבי עתק, לא מדובר על מהלכים קיצוניים ודרסטיים, מדובר על לקבל החלטה, לתקוף את הנושאים האלה ולצאת לדרך, ולהבין שטיפול בנושאים המרכזיים האלה הוא לא טיפול שיקרה מהרגע להרגע, הוא יקרה בתוכנית ארוכת טווח. ואנחנו כספורטאים במקרה הזה נבחר להיות רצי מרתון ולא ספרינטרים. לסמן את המטרה הארוכה, להתמיד לאורך זמן. לשמור על קצב קבוע ולהבין שבתוכנית סדורה, נבונה ומחושבת היטב, נוכל להגיע לתוצאות טובות שיגיעו בעוד ארבע או שש שנים. תודה רבה לכולם על ההקשבה.